היי וברוכים הבאים לפודקאסט גירושים הדור הבא, אני אלינור אלדר, והיום איתי בפרק עורכת הדין ומגשרת אוריאן אוימן. פרק אנחנו נדבר על צוואות, על הסכם ממון או הסכם חיים משותפים, ומה חשוב לדעת עליהם דווקא כשהם מתגרשים. קדימה, מתחילים. היי אוריאן. היי, נור. איזה כיף, את יודעת, אני חושבת שזה פרק שלישי או רביעי שלך כבר איתנו, נכון? נכון, ממש נכון. עורכת דין הבית של הפודקאסט. אבל אני באמת חייבת להגיד שאני ממש שמחה להקליט את הפרק הזה, הוא כל כך חשוב, ואני יודעת בוודאות שהפרק הזה יהיה מאיר עיניים ומחדש לכל כך הרבה אנשים. אז אני שמחה באופן מיוחד. אז בואי אולי נגיד רק במילה אחת עלייך, למקרה שמישהו במקרה פוגש אותך פעם ראשונה כאן. כן, אז אני עורכת דין לדיני משפחה בירושה ומגשרת לגירושין, ובעיקר רואה לנגד עיניי הסדרה של מערכות יחסים באופן הסכמי ומחוץ לכותלי בית המשפט. שאנחנו מכירים מי את ואנחנו יודעים מי את, אנחנו צוללות ישר לעומק, ואני ממשיכה רגע את מה שאמרת, כי את אמרת באמת, זה פרק שהוא נורא חשוב שנדבר עליו. מי שמקשיב לנו שואל, איך צוואות, איך הסכם ממון, איך זה קשור לגירושים? קודם כל, שאלה ממש לגיטימית, כי לא תמיד צוואה והסכמי ממון מתקשרים באופן אינטואיטיבי לגירושין, כי צוואה מתקשרת לרבים מאיתנו לגילאים מבוגרים, והסכמי ממון מתקשרים לרבים מאיתנו להסדרה רכושית לפני חתונה. אבל האמת היא שלשני המסמכים המשפטיים האלה יש הרבה מאוד חשיבות דווקא בפרידה וגירושין, ובטח ובטח כשפרק זוגי אחד מסתיים ויש תחילתו של פרק זוגי חדש על הפרק. אני אגיד גם שהרלוונטיות נעוצה גם בעובדה שבשני העשורים האחרונים יש גם מגמת עלייה באחוזי הגירושין. ככה שיש הרבה מאוד פרקי ב' ופרקי ג'. גם בפרק ב', ג' וכן הלאה, מגיעים לזוגיות חדשה שכבר יש ילדים, והמשפחות הן מורכבות, והמיזוג מייצר גם מיזוג של נכסים וזכויות של אנשים שכבר צברו דבר או שניים בחייהם. ובסוף זוגיות חדשה, לבנות עתיד משותף בזוגיות חדשה בפרק ב', זה כבר לא רק לדאוג למחר, לעתיד המשותף, זה גם לדעת איך להגן על הילדים, ואיך להגן על העבר שלנו, גם בהיבט הרכושי, גם בהיבט הממוני, וגם בהיבט של הילדים עצמם. אני ממש אוהבת את הכיוון הזה, כי זה באמת, יודעת, זה איזושהי הבנה שגירושים זה לא רק איזשהו טופס טיולים שאנחנו עושים עכשיו בבית המשפט או מול בית הדין, אלא זה באמת ארגון מחדש של עתיד כלכלי ומשפחתי שלנו, בטח ובטח כשיש ילדים. אני חושבת שמה שאת אמרת פה בעצם, אם אני ככה אזקק את זה, זה ההבנה הזאת שגם צוואה וגם הסכם ממון, זה לא משהו שבא לדבר על ימים שחורים, כאילו מהמקום הפסימי, אלא זה, אם נסתכל על זה רגע מהמקום במיוחד של הילדים, זו שני אלו, גם הצבא, גם הסכמי הממון, שתכף נפרוט לגביהם, הם רשת הביטחון הכי גדולה, ובאמת אני מאוד מתחברת לזה שזה נכון לראות בהם חלק בלתי נפרד מסיום הליך הגירושים, משהו כמו שסוגרים שער אחד ופותחים שער חדש ובטוח, איזשהו ממש כלי הורי אקטיבי להגנה על הילדים. לגמרי, ואני אגיד על זה גם אלינור, שהרבה פעמים אנשים שנמצאים בתהליכי גירושים נחשפים לעריכת צוואה ועריכת הסכמי ממון, הרחק מסטטוס הפרידה שלהם או סטטוס הגירושים שלהם, וזה משהו שלי כעורכת דין מגשרת חשוב להנכיח כבר בשלב הזה שצדדים נפגשים כדי להסדיר ביניהם פרידה. הדבר הזה יכול לחסוך כל כך הרבה קשיים ומורכבויות בעתיד, ויפה שעה אחת קודם, אפילו ברמת השיח וההבנה של הדברים. עוד הרבה לפני שמוציאים ככה דברים לפועל ועורכים את את המסמכים החשובים האלה. זה בדיוק המקום הזה שצוואה לצורך העניין היא באמת לא, היא לא איזשהו מסמך קודר של זקנה, אז בואי רגע נדבר על צוואות. מה זה בכלל צוואה? קודם כל מבחינה משפטית. צוואה זה בעצם מסמך משפטי שבו האדם קובע מה הוא יעשה בעיזבון שלו, כלומר ברכוש ובזכויות שלו, לאחר אריכות ימיו. או לא מה הוא יעשה, אלא מה יעשה ברכושו ובזכויות שלו.
מבחינה משפטית, הצוואה היא הדרך של אדם להגדיר ולממש את הרצון האחרון שלו, והיא גוברת על כללי הירושה שקבועים בחוק. בואי נבין רגע מה הם כללי הירושה שקבועים בחוק. כללי הירושה שקבועים בחוק אומרים את הדבר הבא: אדם שלא ערך צוואה, והוא נשוי או נמצא בזוגיות ויש לו ילדים, במידה הוא לא ערך את הצוואה, מחצית מעזבונו ילך לבן בת הזוג שנותרו בחיים, והמחצית הנותרת ילך לילדיו, והם יישאו במחצית הזו בחלקים שווים ביניהם. ואם קיימת צוואה תקפה, אז החלוקה תעשה בהתאם לרצון של המצווה, כמו שהוא הגדיר אותו בצוואה עצמה. לכן יש כאן נקודה מאוד מאוד חשובה. כי גם אדם שלא עורך צוואה, מכיל על עצמו הסכם. הוא מכיל על עצמו את הוראות החוק, ולא תמיד הוראות החוק משקפות את הרצון שלנו. בטח ובטח בסיטואציות מאוד מורכבות. שזה פה בעצם, תחבר למה שככה דיברנו, שזה באמת כלי הורי אקטיבי. זה משהו שהוא מגן על הילדים, כי אני חושבת שלהרבה אנשים הוא לא ברור מאליו שצוואה באה מהמקום של ציווי, וציווי זה בעצם הבחירה של מה אני רוצה, והשליטה שלי בתוך הדבר הזה. אבל הרגע, השאלה שאולי נשאלת פה ככה בהקשר לזה, זה למה בעצם הסכם הגירושים לא מספיק? האם זה שאני כותבת משהו בהסכם הגירושים לא יכול לשמש כצוואה? אני פוגשת את השאלה שלך הרבה פעמים גם, האם יש לי הסכם ממון, האם זה לא מספיק? האם יש לי הסכם גירושין, האם זה לא מספיק? אז התשובה היא חד משמעית לא. הסכמים משפטיים, מסמכים משפטיים שונים, משרתים תכליות שונות לגמרי. הסכם גירושין בא להסדיר את היבטי הפרידה בין בני הזוג. לעומת זאת, צוואה מתכננת מה יקרה לאחר אריכות ימיי. אלו שני מסמכים שהם שונים, שמטפלים באירועים שונים. לא פעם, גם ממש לאחרונה, הגיע אליי זוג שאמר לי, אני רוצה שבבקשה שתוסיפי לנו רק סעיף אחד, סעיף שאומר שאחד ההורים מתחייב שהוא יערוך צוואה בהסכם הגירושין, והוא יוריש את הרכוש כלשהו לילדים באופן בלעדי. אז צוואה היא בעצם ביטוי לרצון של אדם, לרצון של מצווה. מצווה יכול להגדיר את הרצון שלו כל יום ראשון בבוקר מחדש, לקום ולהגדיר, היום אני רציתי ככה, מחר אני רוצה אחרת, אני משנה את הצוואה. והצוואה האחרונה בזמן, היא תהיה הצוואה התקפה. העיקרון הבסיסי בדיני הירושה הוא בעצם עיקרון של חופש ציווי. אדם רשאי לשנות את צוואתו בכל עת. לכן, גם אם בהסכם הגירושין התחייב צד לערוך צוואה מסוימת, הוא עדיין יכול מבחינה פורמלית לשנות את הצוואה בעתיד. ולכן הוא לא יהיה מחויב מכוח הסכם גירושין לערוך צוואה מכאן ועד 120 שלא תשתנה ותתממש בדיוק כפי שנכתב בהסכם. בדיוק, מה שנכתב בהסכם הגירושים, שהצוואה צריכה לכלול א' ב' ג', אז לצורך העניין הוא יכול לשנות את זה בכל עת. אני רוצה רגע דווקא מהמקום כן שנייה להתעכב על הסכם הגירושים, כי אני יודעת שהרבה אנשים נמצאים במקום הזה. אם חלילה בני זוג התגרשו ולאחד מהם קורה משהו, ויש להם ילדים בני 8 ו-12, מה קורה לכסף? מה קורה לדירה? מה קורה לקופות הגמל? לפי החוק היבש היה ואין צוואה. לאן זה הולך? השאלה שאת שואלת מאוד תלויה בשאלה מה הסטטוס המשפטי בין בני הזוג. בואי נדבר שנייה על שני תרחישים מאוד מאוד נפוצים. אלינורה תסכימי איתי שאצל הרבה מאוד זוגות יש פרק זמן, ולפעמים פרק זמן לא מבוטל בכלל, מהרגע שהם היו בשלב הגישוש לגירושין ועד לגירושין בפועל. או מהרגע שהם הפרידו משקי בית ועד לגירושין בפועל. או מהרגע שהם ערכו הסכם גירושין ועד לחתימת ההסכם ומתן הגט בפועל. לגמרי. מה זה אומר? שחשוב להבין שבחוק הישראלי אין סטטוס פרוד פרודה. אין, לא קיים. הסטטוס המשפטי היחיד שקיים זה נשוי, נשואה, גרוש, גרושה.
רגע, זה מה חשוב זה אומר? להגיד, כי כל אלה שרושמים בפייסבוק בסטטוס פרוד פרודה, זה לא סטטוס משפטי. נכון, זה זה לא חשוב סטטוס להגיד, על משפטי, אף זה שזה בהחלט סטטוס מוכר שמתאר את המצב המשפחתי, זה לא סטטוס נכון מאוד. משפטי. נכון מאוד. אז מה זה אומר? זה אומר שכל זמן שזוג לא יתגרש, הם עדיין נשואים. ולכן, על פי חוק, אם מי מהצדדים נפטר בתקופת הפרידה ולא נערכה צוואה, אז המשמעות היא שהפרוד, פרודה, יקבלו מחצית מהעיזבון, והיתר יתחלק בחלקים שווים בין הילדים שלהם, ככל גם אם הם שיש להם. יגידו שהם היו בתהליך גישור או באמצע שיחות או ימציאו באמת את כל ההוכחות שהנה יש לנו כוונה להתגרש ודיברנו, עדיין כל עוד הם נשואים על פי רשומים בעצם כנשואים, כל מה שאת אומרת בעצם קורה, לא משנה כמה אני מוכיחה שהייתי בכוונת... את בעצם מתארת סיטואציה משפטית, סיטואציה משפטית בבית משפט, זה מה שאת מתארת. זאת אומרת, הם יוכיחו, אז הם נכון. יוכיחו במסגרת בית משפט. בבית משפט תמיד יכולות להיות הפתעות, בסדר? אבל הכלל המנחה יהיה בדיוק מה שהגדרתי כרגע, וזה לא יהיה פשוט בכלל להוכיח אחרת ולהביא לתוצאה שונה מזו שתיארתי. ולכן מהסיבה הזו כבר בשלב שהפרידה ברורה והרצון הוא שהילדים הם אלה שירשו אותי ולא בן או בת הזוג שנפרדים מהם, זה כבר השלב לערוך צוואה. אני לא סתם שואלת את השאלות המשפטיות האלה, כי בסוף זה מגיע באמת להכרעות האלה, כי אנשים לא מבינים את המשמעויות של תקופת לגמרי. הפרידה. אין תקופת פרידה מבחינת כל מה שקשור לאן הכספים שלכם ילכו, לאן הרכוש ילך. אז יש פה, אני הייתי לוקחת את זה לשני כיוונים, אני הייתי אומרת, אחד, שימו לב לא להתמהמה גם עם תהליך הפרידה לצורך העניין, וכן תמסדו לפי חוק את הסטטוס המשפטי שלכם, אבל מצד שני, כמו שאמרת, ובשביל זה אנחנו כאן, להסביר כמה חשוב לערוך צוואה, במיוחד נכון. בתקופות שהם נופלים בין הכיסאות. אני רוצה אפילו לשכלל את המורכבות רגע של מה שאנחנו אומרות כרגע, כדי להמשיך ולחדד את הצורך בעריכת צוואה כבר בשלב הפרידה. אם לצורך העניין זוג נפרד ויש להם ילדים קטינים, כשאני אומרת ילדים קטינים, אני מתכוונת ילדים מתחת לגיל 18. וצד שהוא בסטטוס, שוב, לא סטטוס משפטי, אבל בסטטוס פרוד, נפטר, והוא לא ערך צוואה. מה שיקרה זה לא רק החלוקה שדיברתי עליה לפני רגע, אלא גם שההורה השני שנותר בחיים, יהיה מנהל העיזבון של הרכוש של הנפטר. וכנראה שבנקודת זמן הזו של החיים שלהם, זה לא בהכרח היה הרצון הטבעי של הנפטר הפרוד. אז אם הוא היה עורך צוואה, לא רק שהוא היה מגדיר את חלוקת העיזבון שלו באופן שהיה משקף את הרצון שלו, אלא שהוא היה יכול גם להגדיר מי יהיה זה שינהל את העיזבון שלו בעבור ילדיו, שזה נקודה שהיא סופר סופר קריטית. כי בסופו של דבר, הערכאה, הגוף, הסמכות היחידה שיכולה להחליט מי יהיה מנהל העיזבון, זה בית המשפט. אבל אם אדם מגדיר בצוואה את רצונו לגבי מי הוא רוצה שינהל את העיזבון שלו, בסבירות מאוד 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 ועוד מאוד אחד גבוהה, זה מי שינהל את עיזבונו. ולכן יש כאן חשיבות כפולה. זה מטורף, כי אני אומרת, נפרדים אחד מהשני, כדי לא להיות תלויים יותר, כדי שהם לא יהיו חלק מהחיים האישיים שלי, כדי לצאת לדרך נכון. עצמאית, והדבר האחרון שאתם רוצים זה שהפרוד סלש פרודה, הם ינהלו את העיזבון שלכם ויקבלו החלטות עבור דברים. זה ממש קריטי, זה לא חשוב, זה קריטי. לא, זו תובנה נורא חשובה שאני מקווה שעשתה עכשיו רגע איזשהו בבום כזה להרבה מאוד אנשים, להבין את המשמעות של עושים צבא. אני מאמינה שכן, כי אני פוגשת את זה כל פעם מחדש שמגיעים אליי זוגות ואני משתפת אותם במידע החשוב הזה, ואני רואה, לא שהסימון נופל, אני מרגישה ורואה לנגד האנשים שממש בגילוי של הדבר הזה, כמו בפעם הראשונה. אז זה לחלוטין הבנה חשובה. הסיטואציה השנייה מדברת בעצם על עריכת צוואה עבור בני זוג שהם כבר גרושים. אז ממועד הגירושין,
הצד השני, הגרוש או הגרושה, כבר לא ירשו מחצית מהעיזבון, אוקיי? אם ההורה השני נפטר, אלא רק הילדים יקבלו את העיזבון בחלקים שווים ביניהם, במידה ולא נערכה צוואה. אבל שוב, גם כאן, ככל שיש ילדים שהם לא בגירים, שהם מתחת לגיל 18, מאוד חשוב לערוך צוואה, כי בצוואה תהיה את ההזדמנות להגדיר מנהל עיזבון. זה כבר לא ההורה השני, בוא נגדיר בצורה מסודרת מי הוא יהיה, באילו תנאים, מה כן, מה לא. אז זו גם נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה. אני רוצה להתייחס אולי לתרחיש שלישי, נקרא לזה ככה, והוא החשיבות של העריכת צוואה עבור בני זוג שהם כבר בפרק ב', אוקיי? אז דיברנו פעם אחת על סיטואציה של פרודים שעדיין לא התגרשו, פעם שנייה דיברנו על סיטואציה שבני הזוג כבר התגרשו, ועכשיו חשוב לי להעלות כאן את הסיטואציה של עריכת צוואה עבור בני זוג שנמצאים בפרק ב'. זאת אומרת איזשהו מצב כזה שאדם גרוש התחתן עם אישה גרושה, ולכל אחד מהם ילדים מנישואים קודמים, ואז חלילה אחד מהם נפטר. מה קורה באמת במקרה כזה, ומה החשיבות של צוואה במקרה כזה? נכון, רק שהנחת כאן ההנחה שהוא התחתן, ואז כמו אצל הרבה מאוד אנשים, אנחנו תופסים את ההבנה שאם בפרק ב' התחתנתי, אז יש כאן איזשהו סטטוס משפטי מאוד ברור ומורכב, אבל אני עוד אומרת, רגע, צעד לפני. בני זוג בפרק ב', כל זמן שהם לא נשואים, הם יכולים להיחשב ידועים בציבור. אם הייתי יכולה להאט את עצמי בקצב יותר, הייתי עושה את זה, כי מה שאני אגיד עכשיו קריטי בעיניי. אין בישראל הגדרה קשיחה למי הם ידועים בציבור. למה? כי בית משפט בוחן את מהות הקשר ולא רק את משך הקשר. ולכן, אפשר להפוך לידועים בציבור גם אם לא גרים יחד, גם אם לא מנהלים משק בית משותף לאורך שנים, גם אם לא נמצאים במערכת יחסים תקופה מאוד ארוכה. למשל, אם יש שיתוף כלכלי מסוים, לא בהכרח שיתוף מלא. למשל, אם בני זוג הציגו את עצמם מול רשויות או מול מוסדות או מול חברים ומשפחה כידועים בציבור, אם אופי הקשר מעיד על איזושהי כוונת שיתוף ועתיד משותף, בני הזוג יכולים להיחשב ידועים בציבור הרבה יותר מהר והרבה יותר מוקדם ממה שרבים מאיתנו בכלל תופסים. ויש פסיקות מאוד חריפות בעניין הזה שהן מטלטלות, כי יש מישהו שיקרא את זה מהצד ויגיד, לא לזה התכוון המשורר, אבל בסופו של דבר המשורר מתכוון שמהות הקשר נבחן ולא משך הקשר. וידוע בציבור יש לו זכויות כמעט שוות לצורך העניין כמו לבני זוג נשואים. זה ברמה של אם עכשיו אני לוקחת סיטואציה, התגרשתי, עשיתי צוואה, הגנתי על הילדים שלי, וכעבור 2 נכנסתי לזוגיות חדשה, עברנו לגור ביחד, לא עברנו לגור ביחד, לא משנה, את אומרת שבעצם יש פה את הפריצות הזאת בהגדרה, אז האם הזוגיות החדשה הזאת בעצם, של הסטטוס, מה שאנחנו קוראים לו ידועים בציבור, היא יכולה לסכן את הרכוש, את הכספים, את כל מה ששמרתי, והגנתי עליו בחירוף נפש דרך צוואה, כל מה ששמרתי עליו מהגירושים, עבור הילדים שלי, יכול להיות כרגע בעצם נתון לפרשנות והחלטה. התשובה היא לא, כי התשובה היא לא, למה? כי את אמרת כרגע שערך צוואה, וזה בדיוק הכוח של צוואה. מעולה, זה מה שרציתי להיות בטוחה, כי לרגע חשבתי, שאמרתי, וואי, רגע, הוא יכול להיות שעשיתי צוואה, ואני אומרת, אנשים עובדים, עשינו צוואה, אנחנו ידועים בציבור, האם לכוח כביכול ידועים בציבור סלש נישואים, יש איזושהי חזקה מעל הצוואה? לא, וזה הקריטי של העבודה של הצוואה. הצוואה היא הכלי החזק ביותר, בעצם לצאת מגבולות הוראות החוק, חוק הירושה, ולהגדיר אחרת. זה בדיוק הכוונה של צוואה, וזה בדיוק הכוח שלה. אבל, מה קורה אם בן זוג הלך לעולמו בעודו בזוגיות?
ואז עולה השאלה, האם בן הזוג שנותר בחיים הוא בסטטוס משפטי של ידוע בציבור, והאם יש לו זכאות לרשת את הנפטר? עכשיו תחשבי שאם הנפטר לא ערך צוואה, ובן הזוג שנותר בחיים יטען וגם יוכיח שהוא היה ידוע בציבור, ונוסיף לזה גם שלנפטר יש ילדים, אוקיי? אז יש סיכוי לסכסוך משפטי שהגיע לפתחו של בית משפט, והיו, כמו שאמרתי, הרבה מאוד מקרים שבית משפט הכיר במערכות יחסים כידועים בציבור גם בפרקי זמן מאוד קצרים, ומה שיקרה בסיטואציה כזו זה ידועה בציבור נותר בחיים, יקבל מחצית מהעיזבון של הנפטר, ורק מחצית מהעיזבון, מה שנותר, יתחלק לילדיו בחלקים שווים. ולכן, מי שלא עורך צוואה, מכיל על עצמו את הוראות החוק, והנה דוגמה לזה שהוראות החוק לא משקף את הרצון של המצווה, בטח ובטח לאדם בסטטוס גרוש, בסטטוס זוגי שהוא לא לכאורה מוחלט, ולא ברור לו שהזוגיות שלו כבר השתכללה והגיעה לכדי ידועים בציבור. והנה לפנינו מקרה סופר מורכב וגם מאוד שכיח. נכון, מאוד שכיח. ופה זה המקום למרקר, חברים, לעשות צוואה. וכמה שיותר מוקדם, טוב יותר לכולם. כי בסוף, אם אני אמשיך רגע את השאלה ששאלתי, אז התשובה במקרה הזה, כן, זה יכול לסכן את כל מה ששמרתם מהגירושים עבור הילדים, היה וזה לא מוסדר בצבא. נכון. אז בואי נלך עכשיו לכיוון של גרוש וגרושה. בואי נחזור עכשיו למקום הזה. מה קורה כשאדם גרוש יתחתן עם אישה גרושה ולכל אחד מהם ילדים? כששני בני זוג מגיעים לפרק ב' עם ילדים מנישואים קודמים, נוצר אחד המבנים המשפחתיים הכי מורכבים מבחינה משפטית. דרך אגב, גם כשאני עורכת צוואה אצל בני זוג שאיחדו משפחות, או אפילו לכל אחד יש ילדים מנישואים קודמים, החשיבה המשפטית, ההתייחסות לצוואה היא מאוד מאוד קפדנית, רגישה, יותר מורכבת, והרבה פעמים זוגות מאוד טובים ואוהבים לא עורכים צוואה, ודווקא זוגות כאלה, כי הם הרבה פעמים מניחים שזה ברור, שזה בסדר, שאם מי מאיתנו ילך לעולמו, ברור שהילדים שלו יקבלו את מה ששייך לו, ולא יהיה כאן ערבוב נכסים, והם לא באמת מבינים כמה סכסוכים עתידיים יכולים להיווצר אם אין צוואה מסודרת. דווקא המקום של זוגיות, בריאה, טובה, שותפות, משפחות שיש בהם סינרגיה טובה, הרבה פעמים מביאה אנשים לסוג של אדישות מסוימת, וזה ביג נו נו אחד גדול, כי הרבה פעמים אנחנו לא יודעים מאיפה תגיע הבעיה, מי ייצר את ההתנגדות, מתי היא תצוץ. כשיש ערבוב נכסים לאורך זמן, קשה יותר לראות את ההפרדה, מי הביא מה החלק של כל אחד. ולכן הבעיה המרכזית היא שבעצם לרוב יש פער בין מה שאנשים חושבים שיקרה, לבין מה שבאמת קורה משפטית אם אין את הצוואה. אז כל מי שאומר, ברור שאחרי שאחד מאיתנו הולך לעולמו, הילדים שלו יקבל את מה ששייך לו, זה לא ברור בכלל. לא ברור בכלל. זה ככה, תוך כדי שאני מדברת, אני אומרת, אנחנו בעצם כבר צוללות לתוך הבעיות, לתוך המוקשים שקורים כשיש משפחות מורכבות, שיש ילדים בתמונה, ואנחנו כבר בפרק ב', אז אני אגיד ושאלת הירושה בעצם שמרחפת מעל הכל. אז בעצם אם אין צוואה ובן הזוג שנותר בחיים לא עוגן אחרת בשום צוואה ואין הוראה ספציפית שקובעת שונה מהחוק, זה אומר שבן הזוג שנותר בחיים יירש חלק משמעותי מאוד מהעיזבון, יירש את מחצית העיזבון, ולעיתים גם זכויות רחבות, כמו למשל בדירת מגורים, כמו למשל במטלטלין בדירת מגורים, וזו סיטואציה מאוד נפוצה. כי אז נוצרת סיטואציה מורכבת כזו, שהילדים רוצים לממש את חלקם, לדוגמה בדירת עיזבון, שאבא שלהם למשל הוריש להם, או שמורש להם מכוח החוק, אוקיי? ובת הזוג
רוצה להמשיך להתגורר באותה דירה, באותו בית. ואז נוצר מתיחות מאוד גדולה בין המשפחה החדשה לבין הילדים מהנישואים הקודמים, וכאן צוואה יכולה להסדיר המון דברים שהיו יכולים למנוע את המורכבות הרגשית, כלכלית, רכושית הזו, כי אפשר להגדיר מי יורש מה. אפשר להגיד האם יש זכות מגורים לבן הזוג שנותר בחיים, ואם כן לכמה זמן, ומתי הילדים יקבלו את חלקם. זאת אומרת שהצוואה לא מגדירה רק באופן פורמלי את חלוקת הרכוש, אלא גם היא מגדירה את התנאים שיפשילו למימוש או לקבלת העיזבון במועד מסוים. וזה מאוד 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 חשוב. לא לחשוב שזה רק הבית הולך לילד X והרכב הולך לילד Y. זה לא רק זה, זה לא מתחיל ומסתיים שם. אז עכשיו השאלה רגע, כי כבר הגענו פה בעצם לירושה ולפרק ב', בוא נתקדם רגע דווקא מהמקום הזה לעניין הבא שמאוד מתחבר טבעית לחיבור הזה, האם כשעורכים את הצוואה, עדיין יש גם צורך בהסכם ממון. אז נכון, שאלת ממש בתחילת הפרק שלנו, אמרת, אם יש הסכם גירושין בלבד, האם זה מספיק כדי למנוע שליטה, או בכל זאת צריך צוואה במקרה הזה. אז גם כאן, זו שאלה שהיא על אותו משקל, האם כשעורכים צוואה עדיין יש צורך בהסכם ממון, או האם עורכים הסכם ממון, האם עדיין יש צורך בצוואה, והרבה פעמים אנשים ככה מניחים, שהמסמכים האלה הם מייצרים הגנה או מקסים אחד על השני. אז התשובה היא לא, כי כמו שאמרתי, לכל מסמך משפטי יש תכלית שונה לחלוטין. צוואה בעצם מגדירה מה יהיה עם העיזבון שלי לאחר אריכות ימיי. כממון מגדיר את מערכת היחסים, קודם כל הרכושית בין בני זוג, במקרה של גירושים. שני דברים שונים. כדי לחדד את זה, אני רוצה לתת לך דוגמה. נניח שבני זוג ערכו ביניהם הסכם ממון. ובהסכם הממון הם הגדירו הפרדה רכושית מלאה לגבי נכסים מלפני הנישואים. נניח שהאישה הביאה איתה בית שההורים שלה הביאו לה במתנה מלפני הנישואים, וככה היא נכנסה, הם יצאו לדרך והם ערכו את הסכם ממון ויצרו לגבי אותו בית הפרדה רכושית מלאה, ככה שבמקרה של גירושין, בן הזוג לא יקבל את הבית, והבית הזה יישאר בבעלותה המלאה. לימים, האישה הזו נפטרה, ולא ערכה צוואה. מה קורה עם הבית הזה? האם הסכם הממון שהגדיר הפרדה רכושית מלאה, הרמטית, לגבי הבית, לא יקנה לבעל מחצית מהבית? התשובה היא לא. הבעל בכל זאת במקרה הספציפי הזה יקבל מחצית מהבית, והילדים יקבלו את המחצית הנותרת בחלקים שווים ביניהם, אם לא נערכה צוואה. ולא יהיה אפשר להגיע לבית משפט ולהגיד, אבל הנה, ערכנו הסכם ממון, ובהסכם הממון הייתה כוונה מפורשת להפרדה רכושית. הפרדה רכושית לא משקפת את הרצון של האדם בנוגע לרכוש, לעיזבון שלו, לאחר אריכות ימים. יש הרבה מאוד בני זוג שיגדירו הפרדה רכושית למקרה של גירושין, כי זה הגנה רכושית מאוד מאוד חזקה. אבל במקרה של פטירה, אם היית שואלת אותם, היו אומרים, ודאי שלא, אם הגענו לסוף חיינו, או מי מאיתנו הגיע לנקודת הסיום שלו, במקרה כזה, באהבה וברצון, אני רוצה שבן הזוג שלי יקבל את הרכוש הזה. אז מאוד חשוב להבין שאלו שני מסמכים שונים לחלוטין, הם לא מייצרים הגנה אחד על השני, וכדי לייצר באמת הגנה הרמטית טובה ונכונה, חשוב לערוך גם וגם כשהנסיבות מתקיימות כמובן. אני יודעת שהרבה זוגות למשל בפרק א', כשעולה שאלת הממון ולערוך הסכם ממון, פחות, יודעת, יש יותר הימנעות, יותר לא נעים, יותר לא רוצים, יותר מה זה כסף, פה זה אהבה, איזשהו מקום כזה שבאמת תחושה שזה כאילו מאחיר את הזוגיות, או שם אותה תחת איזשהו תנאי. היית אומרת שלמשל היחס של גרושים לעריכה של הסכם ממון שונה? זו שאלה מעולה, כי תראי, אנשים לא מתחתנים כי הם מאחלים לעצמם להתגרש.
הם גם לא מתחתנים או עורכים הסכמי ממון כי המערכת יחסים שלהם מבוססת על חוסר אמון. אבל אנשים שעורכים הסכמי ממון הם אנשים שמקיימים זוגיות אוהבת וגם אחראית. כי בסופו של דבר אנחנו לא מתקיימים באיזה ריק, החיים קורים. והחיים הרבה פעמים מכתיבים לנו סיפור שונה לחלוטין ממה ששאפנו להגיע אליו. ובמציאות היום אם נרים את הראש ונסתכל, כל זוג שלישי מוצא או ימצא את עצמו בגירושין. אז עריכת הסכם ממון זה קודם כל פעולה שהיא אחראית. זה דבר אחד. באמת באמת הרבה מאוד פעמים אנשים שהם בזוגיות בפרק א' שלהם, בתחילת הדרך, עורכים הסכם ממון, באמת נוצר לא פעם ולא פעמיים מתח, במיוחד שיש פערי כוחות רכושיים וממוניים בין בני זוג, והם מרגישים שזה מאחיר להם את הזוגיות ומעיב עליהם. אני חייבת להגיד ככה בסוגריים, כי זו נקודה מאוד חשובה. כשעורכים הסכם ממון, פרק א', פרק ב', פרק ג', לא משנה מתי, צריך להבין שזו פעולה שהיא כרוכה בקשר ישיר לזוגיות. היא צריכה להיעשות בשותפות, היא צריכה להיעשות מתוך שיח. צריך להבין שזה לא רק פעולה טכנית, יש כאן הרבה מאוד משקל לאיך הדברים מועברים לזוג, לתחושת האחריות, לתחושת השותפות שמעניקים להם, להבנה של התמונה הכללית, כי בסופו של דבר אנשים שלא יוצאים לדרך ככה, הרבה פעמים כשהם מגיעים למצב של גירושין אני שומעת, אני לא בחרתי את עורכת הדין, אני לא הבנתי על מה אני חותמת, אתה ערכת את ההסכם, אתה הבאת, את עשית, ולכן הדבר הזה צריך להיות בשותפות. היה לנו האמת לא מזמן איזשהו מקרה משותף, ככה שהתייחסנו לגביו, נכון. שהיה בדיוק על המקום הזה של חתמתי, אבל לא ממש נתתי לזה חשיבות, לא ממש התייחסתי לזה, לא חשבתי שזה באמת יקרה. צריך להבין פה רגע את כובד המשקל שיש. אני מאוד מאוד אוהבת את כמה דברים ככה, אמרת הרבה דברים חשובים, את מה שאני ככה חושבת שהוא קריטי פה, זה הפרדה בין אהבה לבין אחריות, שהם שני דברים שונים ולא באים בסתירה זה לזה. והדבר הנוסף הוא ההיבט שאמרת עכשיו של שותפות. אין לא ידעתי, אין כי לא נעים לי, יש פה החלטה, שוב, אחראית, שהיא קריטית, כי בסוף זה מסמך מחייב. זה מסמך מחייב, נכון. זה לא שעכשיו ציירנו איזשהו ציור של לבבות וכל אחד חתם את השם שלו. יש שם הסכמות, יש פה החלטות עתידיות, יש פה משמעויות נגזרות לכל דבר, לכל מילה בדבר הזה יש משמעות. ואני אגיד משהו בעניין הזה. בניגוד לצוואה עצמאית שאמרתי שאדם יכול לקום כל יום ראשון בבוקר ולערוך לעצמו צוואה חדשה, בהסכם ממון, כשזוג עורך הסכם ממון, הוא צריך להבין שיש לו יכולת לשנות את הסכם הממון עוד 1000 פעם בדרך. אבל כדי לשנות את הסכם הממון הוא צריך לעשות את זה בהסכמה. בהסכמה משותפת. אם אין הסכמה משותפת, יהיה קשה עד כמעט בלתי אפשרי לשנות הסכם ממון. זה wake-up call רציני לכל מי שמשגר הסכמי ממון, בסדר שיערוך, אני אחתום, אני לא הבנתי, רגע, יש כאן אחריות כבדה, כי מה שייכתב הוא זה שינחה, ואם לא תשנו בהסכמה את הדברים, יהיה כמעט בלתי אפשרי לשנות את מה שנכתב והוסכם ונחתם בין הצדדים. אבל אני אחזור על השאלה ששאלת ואמרת, האם בפרק ב' בעצם מגיעים אחרת לעריכת הסכם ממון? אני אומרת בוודאות, התשובה היא כן, כי בפרק ב' לרוב מגיעים עם ילדים, ולרוב מגיעים כבר עם קריירות, ולרוב מגיעים כבר עם רכוש, ובהחלט מגיעים עם ההבנה והניסיון, לרוב הלא פשוט בכלל, במה המשמעות של הפרדה רכושית, במה זה כרוך, כמה זה מורכב, ואנשים מגיעים לפרק ב' הרבה פעמים הרבה יותר מפוקחים, ולכן ההבנה של לערוך הסכם ממון היא הרבה יותר טבעית. כמובן שככל שיש פערי כוחות כלכליים, או פערים בתפיסה האישית של כל זוג לגבי מה זה שותפות, או איך מנהלים משק בית משותף, שזה שוב, זה לא בהכרח, זה לא צריך לסתור אחד את השני, צריך לעשות הסדרה של הדבר הזה בצורה בהירה מאוד, כדי לייצר גם שותפות וגם אחריות. זה לא נוגד אחד את השני. אז מגיעים לעריכת הסכמי ממון
הרבה יותר בפתיחות, הרבה יותר בשותפות, ובמקום שהוא הרבה יותר טבעי לשני הצדדים. בטח כשזה מגיע כבר אחרי מאבקים שניהלו בסבב הראשון על ענייני רכוש, כספים, מה שלי, מה שלך, מה מה שלנו. שנקרא אין חכם כבעל כבעל ניסיון. ניסיון. בואי נגיד מילה רגע, כי אני בטוחה שככה יש לא מעט זוגות שחתמו ביניהם למשל על הסכם חיים משותפים. אז בואי ניתן רגע מילה על ההבדל בין הסכם ממון להסכם חיים משותפים. העיקרון מאוד דומה. גם הסכם ממון וגם הסכם חיים משותפים באים להסדיר מראש היבטים כלכליים רכושיים של מערכת היחסים, בעיקר במקרה של פרידה וגירושים. ההבדל המשפטי ביניהם, ואני עוד מעט אסדוק את מה שאני אומרת כרגע, זה שהסכם ממון מיועד בדרך כלל לזוגות נשואים או לפני נישואים. זאת אומרת שהנישואים הם בפתח והם ודאיים. הסכם חיים משותפים הוא נפוץ יותר אצל ידועים בציבור. ההפרדה זה בגלל שעל כל אחד מהמקרים האלה חל משהו שונה. על בני זוג נשואים חל חוק יחסי ממון. חוק יחסי ממון אומר, כל מה שבני הזוג צברו יחד בחייהם המשותפים, אוקיי? לא בהכרח מזה שחסכנו שקל בשקל יחד, אלא מעצם העובדה שהדברים נצברו במהלך החיים המשותפים שלנו כזוג, התחלק בין הצדדים בחלקים שווים במקרה של גירושין. זה מה שאומר חוק יחסי ממון. רציתם להגדיר אחרת? יש הסכם ממון. הסכם חיים משותפים יושב על המקום של ידועים בציבור. הם לא התחתנו, הם לא בהכרח התחתנו, אבל הם חיים משותפים עם אחריות משותפת, עם עתיד משותף, אולי משק בית משותף, והם רוצים להגדיר הפרדה רכושית. אם הם לא יגדירו הפרדה רכושית בהסכם חיים משותפים, אז כמו שאצל זוגות נשואים יחול חוק יחסי ממון, אצל זוגות ידועים בציבור יחול חזקת השותפות, חזקת השיתוף, שזה בעצם אומר שעל כל אחד מהנכסים שבני הזוג צברו יחד במהלך החיים המשותפים, הם יצטרכו להוכיח כוונת שיתוף. אם הייתה כוונת שיתוף, אותו נכס יתחלק בין הצדדים בחלקים שווים ביניהם במקרה של גירושים. ולכן ייצרו את ההפרדה הזו. חשוב לדעת שבשנים האחרונות מאוד התשתשה ההבחנה בין סוגי ההסכמים האלה, וממש לאחרונה, לפני מספר חודשים, ניתן פסק דין בעליון, בע"מ 520/24, שקבע שבעצם ניתן לערוך הסכם ממון, גם בין בני זוג שהם לא נשואים, ולקבוע שהתחולה שלו, של חוק יחסי ממון, לא תהיה מוגבלת בהכרח רק לבני זוג נשואים, או כאלה שעומדים להינשא, אבל צריכה להיות הוראת חוק מאוד ספציפית שאומרת שבני הזוג מסכימים להכיל עליהם את הוראות של ההסכם, גם במקרה שהם יתחתנו בעתיד. אחרת, במצב אחר, בני זוג שערכו הסכם חיים משותפים ולימים הם התחתנו, מה שקרה בעבר, הם היו צריכים לעשות הסכם חדש, הסכם ממון. והיום בעקבות פסק הדין הזה, אם יש הוראה מפורשת, יהיה אפשר בעצם להכיל את הסכם הממון שנערך מלפני הנישואים, שבני הזוג עדיין לא צפו בהכרח נישואים, גם למקרה שהם התחתנו, אז זה בכלל מטשטש היום כבר את ההבחנה בין הסכם ממון להסכם חיים משותפים. אז בגדול ההמלצה היא, אם יש למישהו הסכם חיים משותפים, לעשות גם הסכם ממון, או להפך, אם יש למישהו הסכם ממון לעשות גם חיים משותפים, או שדווקא בגלל הטשטוש שאנחנו אומרות, אפשר מספיק אחד מהם. מאוד קריטי. אם בני זוג ערכו הסכם חיים משותפים, שהם עדיין לא בעצם נשואים, ולא צפו נישואים, והם לא כתבו להם הוראה מפורשת, שהם מעוניינים שהוראות ההסכם יחולו גם במקרה של נישואים, הם מחויבים, ככל שהם מעוניינים לייצר הפרדה רכושית, לערוך הסכם ממון עם הנישואים שלהם. אבל אם זוג ערך הסכם ממון מלפני הנישואים, וקבע בתוכו הוראה מפורשת שההסכם הזה יחול גם במקרה של נישואים,
הם לא יצטרכו לערוך מחדש ולאשר מחדש ולהגדיר מחדש את הוראות ההסכם. מה שנקרא, אל תגידו לא ידעתי. הנה שמעתם את זה בצורה מפורשת. אז אם נסכם רגע את שני החלקים, גם את ההיבט של הצבא, גם את ההיבט של ההסכם ממון, איך בעצם נכון לשלב, נכון בין הסכם ממון בפרק ב' לבין הצוואה שנכתבה עבור הילדים בקשר הראשון בפרק א'. בואו נעשה פה איזושהי סינרגיה ככה שסוגרת את ההיבט הזה. טעות הנפוצה לערוך הסכם ממון בלי לבחון את ההשלכות שלה על הירושה, או לערוך צוואה מבלי לוודא שהצוואה מתיישבת עם ההסדרים הרכושיים שנקבעו בין בני זוג בהסכם ממון. הכלל שחשוב לזכור שהסכם ממון וצוואה משלימים זה את זה, אבל לא מחליפים אחד את השני. ולכן מאוד מאוד חשוב שכשעורכים הסכם ממון וצוואה, גם אם הם לא נערכו באותו הזמן, לפנות לעורך דין כדי שיבחון שאין סתירה בין ההוראות האלה ובין ההוראות האלה. חשוב מאוד. ואם שני מסמכים החשובים האלה נערכו יחד, הרבה פעמים זה מייצר הרבה יותר סינרגיה, כי הם נכתבים באותה שפה, בדרך כלל גם אותו עורך דין כותב גם וגם, אז יש איזשהו סינכרון הרבה יותר מלא, וגם להבין שמי שעורך לצורך העניין בני זוג שנמצאים בפרק ב' והם מחליטים שהם עורכים רק הסכם ממון ולא עורכים צוואה, או שרק צד אחד עורך גם צוואה והוא גם שותף להסכם הממון, אבל הצד השני רק שותף להסכם הממון אבל לא עורך צוואה, זה בעצם כמו לבנות רק את קומת הקרקע ולקרוא לזה בית. זה לא עובד ככה. רק תכנון שהוא משולב של הסכם ממון וצבא באמת מצליח לאפשר הגנה גם על בן או בת הזוג וגם על הילדים שלהם. ורק אז אפשר באמת לדעת שיש הגנה הרמטית ואפשר לקיים מערכות יחסים גם באהבה וגם באחריות מלאה. גם בקשר לחיים המשותפים, גם במקרה של פרידה וגם לימים אחרי אריכות ימים ובמקרה של פטירה. אז אני חושבת שעשית פה אחלה סיכום, ובנימה אופטימית זאת אנחנו יכולות בעצם לבוא ולהגיד שבאמת הגירושים או זוגיות פרק ב' או כל הבית שהוא באמת מסתיימים רק כשמסדירים את העתיד, רק שאולי מנתקים, מה שנקרא לזה, מנתקים את הזיקה הכלכלית העתידית של הילדים, או מחברים אותה לבן הזוג החדש, זאת אומרת, זה גם, לפעמים אני רוצה גם להגן על בן הזוג החדש. כל הדברים האלה מסתיימים באמת כשיש פה איזושהי הגנה משפטית מכל כיוון שהוא, ונגענו פה גם בצבא, גם בהסכם ממון, גם בהסכם חיים משותפים, ככה בדקנו איך הם מתחברים. אני אומרת שהרבה פעמים אני חושבת על המקום הזה שדווקא לטפל בצבאה, זה משהו שהוא דורש הרבה מאוד אומץ, כי זה להתעסק במוות, וזה משהו שהרבה אנשים נמנעים מהמקום הבוא, אבל חלק מהחיים, ובאיזשהו, אולי אם יש משהו שיכול קצת להקל על הידיעה הזאת, זה ההבנה שזה באמת נותן שקט נפשי מאוד משמעותי, ועושים את זה בשביל הילדים, וזה אולי נראה משהו מאוד באמת בירוקרטי ומפחיד, אבל זה מעשה של אהבה ואחריות, אני ממש מחברת ומחזקת את מה שאמרת, וזה גם תהליך נורא פשוט, זה תהליך נורא פשוט, זה בגדול אם אתם בתוך התהליך או אחריו, ואתם רוצים לוודא שהכסף שלכם, שהעתיד של הילדים מוגנים ב100%, תפנו לאוריין, זה כזה פשוט. ואז פשוט עושים את הדבר המותאם למצב החדש שלכם. איזה פרק חשוב זה. איזה פרק, איזה פרק. בא לי להגיע לכל זוג עם הפרק הזה. אז בואי נקווה שכל זוג יגיע אלייך בעקבות הפרק הזה, כי זה באמת, באמת, באמת חשוב. אז זהו, חברים, אוריין, אני אומרת לך שוב תודה רבה, אנחנו כבר נראה איפה אנחנו נפגשות שוב, בתור עורכת הדין של הבית. זהו, אז תודה לכם שהאזנתם, אני אשמח מאוד שתדרגו את הפודקאסט הזה ב5 כוכבים, ותשתפו את הפרק עם כל הורה שיכול להירתם מהפרק, או למצוא אותו מועיל עבורו. אנחנו נשתמע בפרק הבא, ועד אז בואו נמשיך יחד להיות חלק מהדור הבא של הגירושים, עבורכם ועבור הילדים. ביי!